שרית בת ה-10 חולה במחלת ניוון שרירים. לפני שבועיים התארחה כאן באולפננו וביקשה את עזרת הציבור בגיוס כספים עבורה על מנת להגיע לסין, שם תקבל טיפול תרופתי העולה מאות אלפי שקלים. אמש הגיעה שרית ומשפחתה לנתב"ג בכדי להמריא לסין, על כל ההכנות וההתרגשות בכתבתה של טל מאיר. קצת חיוך. שריתי מרוגשת. רגע לפני העלייה למטוס, כשהיא מוקפת בבני משפחה וחברים נרגשים, נראה ששרית הקטנה מתקשה להאמין שהגיע הרגע לא יכלה יותר מכל. מכאן היא תמריא לטיפול ניסיוני בסין, בקרב הגדול על חייה. זה קורה ימים אחדים לאחר ששרית הופיעה אצלנו באולפן. במסגרת מבצע גיוס המונים, בני משפחתה קראו לציבור לתרום סכום של כ-350,000 שקלים, על מנת לאפשר לה טיפול מיוחד בסין, שאמור להציל את החיים שלה. שרית, היית רוצה להגיד משהו לכל מי שצופה בך? שרית רווח נולדה ילדה רגילה לחלוטין, תינוקת מתוקה וחייכנית, עד שבשלב מסוים התברר כי היא חולה במחלת ניוון שרירים. כך היא שרה לפני שמצבה החמיר. הסיכוי האחרון של שרית לנשום באופן עצמאי תלוי כעת בטיפול שתעבור בסין. תודה רבה לכם. רק בזכותכם אנחנו כרגע יוצאים לסין. בזכות התמיכה שלכם. אני מודה לכולם בשמי ובשם שרית. על כל התמיכה, בזכותכם אנחנו מטסים לטפל בו בסין. תודה לכל עם ישראל, תודה לכל מי שהגיע כאן בשדה התעופה ללוות. את שלנו עשינו, אנחנו רק מקווים ששרית תחזור לבריאה ושלמה על הרגליים. כעת משפחתה מקווה להצליח לגייס סכום של כחצי מיליון שקלים שיאפשרו לשרית לקבל גם את הטיפול השני, בתקווה שהטיפולים יצליחו ושרית תחזור לנשום בכוחות עצמה.